מהם היתרונות מיד לאחר שההליך מתקבל? יש לזה שם, פתיחת הליך, צו פתיחת הליכים. ברגע שיש את הצו הזה, ברגע שנתנו לך לנהל את ההליך, כל ההליכים, כל העיקולים, כל הדברים שיש כרגע מוקפאים. זאת אומרת שתוכל לקבל את השכר שלך, אף אחד לא יבוא ויקח את הרכב וימכור לך את האוטו, הכל מוקפא. היתרון הזה הוא יתרון מהותי ומשמעותי, כי נותן לך את השקט, את הזמן לחשוב, לתכנן כיצד תתקדם. ההליך הוא הליך יקר, הטיפול הוא טיפול ארוך מאוד, יכול להגיע למעלה מ5 שנים, כל כמה חודשים צריך להגיש דוחות, לכן מדובר על הליך מאוד יקר. בבחינת השכר טרחה, זה הליך שיכול להיות בין 15 ל-30 אלף שקלים, אבל בסופו של דבר, לא משנה מה היקף החובות שלך, אתה תהיה נטול חובות. את תהיה נטולת חובות. זה שווה הרבה. תתקשרו אלינו.